חמישי חפתת באייר, השישי לשישי 24 למניינם כותרות החדשות. דיווח סעודי, חמאס דחה את המתווה הישראלי. הותר לפרסום, חייל מילואים נהרג במתקפת הכתב"מים על חורפיש. מחבלים ניסו לחדור מעזה לישראל וחוסלו. הראשון לציון, הגאון הרב יצחק יוסף, נתכנס בבתי הכנסת בחג השבועות ונעורר רחמי שמיים בקריאת עשרת הדיברות. שוב שלום לכם. חמאס הודיע כי הוא דוחה את המתווה שהציגה ישראל להפסקת אש ושחרור החטופים לאחר שהתברר לו כי הוא שונה מהותית מההצעה שהציג הנשיא ארצות הברית ג'ו ביידן. כך דיווח היום העיתון הסעודי אשראק אל-אוואסט. החמאס הפיץ תזכיר לפלגים הפלסטינים בו נכתב לאחר שעיינו בתוכן ההצעה הישראלית. התברר כי מדובר במתווה שאינו מניח את היסודות הנכונים להסכם הרצוי. הוא אינו מבטיח הפסקת אש גבוהה אלא הפסקת אש זמנית. שלושת השלבים שנקבעו לא קשורים אחד לשני במטרה לצמצם את ההסכם לשלב אחד שבו נפסק את התוקפנות זמנית. כוחותיהם נשארים בשטח רצועת עזה והכיבוש משיג בתמורה את החטופים שמעניינים אותו, ואז הוא יחדש את מלחמת ההשמדה נגד עמנו. כך חמאס. בעקבות דיווח זה, לשכת ראש הממשלה הודיע שקבינט המלחמה וקבינט המדיני-ביטחוני שתכננו לדון בנושא הערב לא התכנסו. דובר צהל התיר הבוקר לפרסום כי במתקפת הכתב"מים אתמול על היישוב חורפיש נהרג לוחם במילואים, סמל ראשון רפאל קאודרס, השם ייקום דמו, בן 39, בפטירתו מהיישוב צור הדסה. החלל יובל למנוחות היום בשעה 4 אחר הצהריים במחלקה הצבאית בכפר הציון. באירוע בחורפיש נפצעה באורח קשה גם חיילת צהל במילואים, המשפחתה הותקנה. שלושה חיילי מילואים נוספים נפצעו באורח בינוני וחמישה חיילי מילואים נפצעו באורח קל. בכך עולה מספר חללי צהל מאז תחילת המלחמה ל-645. מתחילת המלחמה נהרגו 25 ישראלים בגבול הצפון, חמישה מתוכם רק בחודש האחרון. המרכז הרפואי לגליל בנהריה מסר הבוקר כי בבית החולים מאושפזים 9 נפגעים מהאירוע בחורפיש. דובר צהל התקן הבוקר כי כוח צהל שביצע סריקות במרחב גבול רצועת עזה זיהה מספר חשודים שהתקרבו לגבול ונעו לכיוון שטח ישראל בניסיון לחצות את מרחב המכשול במרחב רפיח וחוסלו. המחבלים פתחו לעבר הכוח בירי שהשיב בירי לעברם. כלי טייס של חיל האוויר שהופנה למעקב אחר החוליה תקף את המחבלים וחיסל שניים מהם. מחבל נוסף חוסל בירי טנקים זמן קצר לאחר מכן. בעקבות זיהוי עקבות נבדקת אפשרות כי מחבל נוסף חזר לשטח רצועת עזה. המחבלים לא חצו את גדר שעון החול הבנויה לאורך רצועת עזה והאירוע מתוחקר. עוד התקן דובר צהל כי מטוסי קרב בהכוונת כוחות אוגדת 99, אגף המודיעין ושבק תקפו הלילה מתחם ששימש את חמאס, הממוקם בתוך בית ספר של אונרה במרחב נוסריאת. ובעניין אחר, הרב הראשי לישראל והראשון לציון הגאון הרב יצחק יוסף שליטה קורא לציבור להתכנס בביתי הכנסת בחג השבועות יחד עם הילדים במכתב מיוחד. כך הוא כותב: נמצאים אנו בתקופה קשה כאשר אויבינו מבקשי רעתנו רודפים את כל אשר בשם ישראל יכונה, גם בחור גם בתולה יונק עם איש סיבה וטובחים בעמנו ללא רחם. אמרו לכו ונכחידם מגוי ולא ייזכר שם ישראל עוד, ולצערנו רבים מאחינו בית ישראל נפקדו מאיתנו ועוד רבים נתונים בצרה ובשביה בידי מחבלים ארורים ואלפי חיילי ישראל מחרפים נפשם בשדות הקרב. לכן ממשיך הרב יוסף: הנני קורא בזאת אל כל אחינו בית ישראל די בכל אתר ואתר שנתכנס כולנו שוב כאיש אחד בלב אחד וכמובן בהפרדה מלאה על פי כללי ההלכה יחד עם ילדי ישראל שהם הערבים למתן תורה ובכוח תפילתם להשבית אויב ומתנקם בכל בתי כנסיות בכל בזורות תבל ביום המסוגל יום מתן תורה, וכפי שתיקן האדמור מלובביץ' זכר צדיק וקדוש לברכה, ונעורר רחמי שמיים על ידי אחדותנו בתפילה להשם יתברך בכל פתיחת ההיכל וקריאת עשרת הדיברות. ולאחר הקריאה, מוסיף הרב הראשי, יאמרו מספר פרקי תהילים ביום זה שהוא יום פטירת דוד המלך עליו השלום, לישועת כלל עם ישראל, ואל כביר לו ימאס תפילת רבים, והוא יתברך ישמע לכל תפילתנו ויחיש את גאולתנו במהרה בימינו, אמן. השבוע פרשת במדבר ולהלן זמני כניסה ויציאת השבת. ירושלים, כניסת השבת ב-7 ו-8 דקות, יציאת השבת ב-8:26. אשדוד, כניסת השבת ב-7:23, יציאת השבת ב-8:28. טבריה, כניסת השבת ב-7:14 דקות, יציאת השבת ב-8:28 דקות. תל אביב, כניסת השבת ב-7:25, יציאת השבת ב-8:29. ועד כאן מהדורת החדשות של צופיה, נשוב בעזרת השם לבשר לכם בשורות טובות וחדשות נקיות. נתראה עם ירצה השם ביום ראשון, באותו מקום ובאותה השעה, ועד אז, שבת שלום.